מה שהכי חשוב זה הכנסות פחות הוצאות. היו לי לקוחות בבנק שעבדו בהייטק, שהיו מרוויחים המון כסף, ועדיין היה להם מינוס בבנק. למה? כי הם מוצאים יותר. כי הם מוצאים יותר. למה הם מוצאים יותר? כי אם הם חברה גדולה הם צריכים... הם היו מבזבזים ולא חוסכים. ואז מה היה קורה? מינוס. מה זה עוזר אם אני מרוויח 200,000 שקל בחודש, אבל אני מוציא 250,000 שקל בחודש? אז אין לך כלום. אז אין לי כלום, נכון? אתה במינוס. אני אהיה הרבה בחול אולי, אני אפנק את הילדים שלי, בצורה מאוד גבוהה, אבל לא ישאר לי כלום, נכון? לכן, הכי חשוב, זה לא ההכנסות. זה כמה נשאר. זה הכנסות, פחות הוצאות. שחלק מהמשכורת שלנו, הולכת כל חודש לקרן פנסיה. לוקחים כסף מהעובד ומהמעסיק, ושמים בצד. איפה שמים את זה? איפה הולך הפנסיה? איפה הכסף נמצא? לא. קרן פנסיה.